סיעה או סיעות רשאיות להציע הבעת אי אמון בממשלה. סיעה המונה יותר מ10 חברי כנסת אינה מוגבלת בהצעות אי אמון שהיא רשאית להגיש. שתי סיעות יכולות להתחבר ולהגיש הצעת אי אמון יחד. הצעה להבעת אי אמון חייבת להיות מוגשת עד לנעילת ישיבת הכנסת ביום האחרון בשבוע לדיוניה, יום רביעי. הצעה שהוגשה עד מועד זה תידון עם תחילת הדיונים בשבוע שאחרי. ההצעה להבעת אי אמון בממשלה ממוענת ליושב ראש הכנסת. על פי חוק יסוד הממשלה, הבעת אי אמון בממשלה תיעשה על ידי הצבעת אי אמון של רוב חברי הכנסת, שאמורים גם להמליץ על ראש ממשלה חלופי. אם הכנסת הביעה אי אמון בממשלה, יודיע על כך יושב ראש הכנסת לנשיא המדינה, והממשלה כאילו התפטרה ביום הבעת אי האמון. במקרה שבו נפלה הממשלה, יטיל הנשיא על אחד מחברי הכנסת להרכיב ממשלה בתוך 21 ימים.